אוקיי, ערב טוב לכולם, ברוכים הבאים להרצאה שלי בנושא של תזונה קיטוגנית וצום לסירוגין. אני קצת אספר על עצמי, קוראים לי ערן שן, אני במקור מקיבוץ גבת ובתל עדשים מאז 2008. משנת 2015 הצטרפתי ל... זאת אומרת, גיליתי את סודות התזונה הקיטוגנית, וזה כל כך ריתק אותי, איך שלא סיפרו לנו על זה עד עכשיו, ואיך יכול להיות שכל מה שהאמנו בו בשנות ה-90 נשבר, וכל המיתוסים קורים בעצם הפוך, ואז התחלתי לחקור בנושא ובפייסבוק לדבר על זה הרבה, וגיליתי המון דברים, וזה מה שמשך אותי במיוחד, זה המדע סביב תזונה דלה בפחמימות ורבה בשומן. אז בואו נתחיל. קודם כל, הצהרת חוסר אחריות, אז אני מוטה, זאת אומרת, אני לא אובייקטיבי, אז אל תיקחו את הדברים שלי כמובנים מאליהם, קחו אותי בערבון מוגבל, וזו רק הזמנה לחקור ולראות אם מה שאני אומר הוא הגיוני או לא. דבר שני, אין לי שום הכשרה פורמלית בנושא, אני לא רופא ולא דיאטן, ולכן אני לא ממליץ לאף אחד לאמץ את הדברים שאני אומר או לדחות אותם. אין לראות בדברים שאני אציג שום המלצה לשינוי אורחות חיים, להתחיל או להפסיק טיפול רפואי כזה או אחר, וכמובן שמי שמחליט לעשות את זה כדאי שיתייעץ עם איש מקצוע. אין לראות במצגת הזו שום דבר מלבד בידור או הזמנה ללמוד ולחקור ולהפיל ספק. חלק מהאנשים עלולים להיפגע מחלק הדברים, אז אני מתנצל מראש, ואין כוונה לפגוע באיש. ואין לי שום ניגוד עניינים כלכלי, אני לא מרוויח בשום צורה מלשתף את זה. אז זה כל מי שמחליט לאמץ חלק מהדברים שיגיד, עושה את זה על אחריותו בלבד, וחשוב מאוד להתייעץ עם מיש מקצוע. אוקיי, בואו נתחיל. אז על מה נדבר? אז נדבר קצת על מדע ועל המתודה המדעית. נדבר על מה זה סינדרום מטאבולי. נדבר מה עומד בבסיס של סינדרום מטאבולי. המדע שעליו מבוססת התזונה הקיטוגנית. מה זה בעצם התזונה, איך מבצעים אותה, מה אוכלים, מה לא אוכלים. נדבר טיפה על צום לסירוגין, ונדבר הרבה על מיתוסים בתזונה. אז תהיו סקפטיים, אבל לא ככה. הבחור הזה אומר, אני כל כך חכם שמדע בכלל לא רלוונטי לגביי, כי בגלל שאני סקפטי, אז אני שם את עצמי ואת המדען באותו מקום. אז אני לא כזה, אני לא מדען, אני מודה, אבל אני חושב שהחשיבה והדיון חייבים להיות מבוססים על ראיות. תכף נדבר מה זה ראיות ומה זה לא ראיות. אלה שני אנשים שהשפיעו עליי במיוחד, אחד מהם זה אלברט איינשטיין שאמר, אין שום... No amount of experimentation can prove me right. A single experiment can prove me wrong. זאת אומרת, במדע לא ניתן
להוכיח כלום, ניתן רק לשלול. וזה עולם שהוא מאוד מאוד בחוסר ודאות, עולם שבו לא ניתן להוכיח דבר, אבל אפשר בניסוי מדעי אחד להוכיח שתיאוריה היא פשוט לא נכונה. והבחור הזה, ריצ'רד פיינמן, גם כן חתן פרס נובל לפיזיקה, אמר, לא משנה כמה יפה התיאוריה שלך וכמה אתה חכם, אם זה לא מסכים עם עם האקספרימנט, עם הניסוי, זה לא נכון. וכשאני התחלתי בתזונה דלת פחמימות, ועליתי לפייסבוק והתחלתי להתווכח עם אנשים, ואנשים עם חשיבה מדעית, הם מחפשים את הניסוי, מחפשים את הראיות המדעיות, ולא, ובואו נדבר עכשיו מה זה ראיות מדעיות ומה זה לא ראיות מדעיות. אז קודם כל פה בעיגול יש לנו את הלא ראיות מדעיות, אני לא אתעכב על זה יותר מדי, אבל יוטיובים, פודקאסטים, מישהו אמר, מישהו חשב, שכן ניסה, עבד לו, יש לי חבר, כל הדברים האלה, וכמובן כל מיני אתרים למיניהם, הם לא ראיות מדעיות. ראיות מדעיות, יש להם פירמידה של חוזק, שבתחתיתו יש לנו את המקרים, case reports, הדעות של הפרופסורים, המכתבים, מעל זה יש לנו את ניסוי בבעלי חיים וניסויי צלוחיות, ומעל זה יש את הניסויים האפידמיולוגיים, ניסויי התבוננות, והטופ הייתי אומר זה ניסויים RTC, Randomized Control Trials, ניסויים שבהם לוקחים אוכלוסייה רנדומלית, באופן רנדומלי מחלקים אותם לקבוצת ניסוי וקבוצת ביקורת, ואם אפשר שזה גם יהיה double blinded, זאת אומרת שבן אדם לא יודע אם הוא קיבל את התרופה או שהוא קיבל את הפלסבו, הדברים האלה קשה מאוד לעשות אותם בתזונה, כי אתה לא יכול להגיד לבן אדם, אתה לא יכול לדעת אם אתה בקבוצה של התזונה הזאת, או בקבוצה של התזונה הזאת, אנשים יודעים מה הם אוכלים. ובטופ הפירמידה, בטופ של הפירמידה יש את המטה-אנליזה, שאוספת ניסויים רבים, זאת אומרת ניסוי אחד הוא לא מספיק, אנחנו צריכים הרבה ניסויים כדי שיגידו משהו, אבל יש בעיה, אם המטה-אנליזה אוספת ניסויי זבל, אז גם התוצאות שלה יהיו זבל. אז יש בעיה. בואו נתקדם. אורתוגונלית לתזונה, במקביל לכל תזונה, אנחנו רוצים להקפיד על הדברים האלה בכל תזונה שהם חשיבים והכרחיים לבריאות. הדברים הם שינה טובה, היגיינה של שינה, וחשיפה לשמש בשעות היום, ושלושת האלמנטים של הכושר גופני. אחד מהם זה סיבולת, שזה בערך 180 פחות הגיל, ודופק, עבודה מתחת לסף האנאירובי, שני זה אימון אינטרוולים, שזה 220 פחות הגיל, דופק קרוב לדופק מקסימום, והשלישי זה שימור מסת שריר, במיוחד לנשים, נשים מאבדות 0.5% מסת שריר כל שנה מעל גיל 40, ובממוצע בגיל 80 הן נשארות עם 50% ממסת השריר שלהן. אז זה דבר מאוד מאוד חשוב, לשמר את מסת השריר, וזה יהיה נכון בכל תזונה שתבחרו, צמחונית, טבעונית, דלת פחמימות, הכל. זה נכון להכל. דבר נוסף, אנחנו רוצים לחצים מנוהלים, זאת אומרת, לא יותר מדי לחץ, אבל גם לא פחות מדי לחץ, לנהל את הלחצים,
באינטרוולים, לצאת לחופשות, להירגע, וגם שתהיה משמעות למה שאנחנו עושים ביום יום, כדי להוסיף כוונה. והדבר האחרון החשוב מאוד, יש לנו קשרים חברתיים, קהילתיים ורומנטיים. מחקרים מראים ששלושת הדברים האלה הם חשובים מאוד, גם לאריכות חיים וגם לאיכות חיים. אז זה דברים שנרצה לשמר בכל תזונה. בואו נדבר על המיתוס הראשון, אז לעבור לתזונה קיטוגנית בשביל לרדת במשקל, זה כמו לקנות כרטיס וכדורגל, רק בשביל להסתכל על הדשא. אז אתם מכירים את האנשים ברשתות החברתיות שמראים, הנה, ככה נראיתי ב-2014, והנה ככה אני נראה ב-2018, וכולם אומרים, וואו, זה נראה ממש כמו בן אדם אחר, כן? אז מטרת התזונה היא לא לרדת במשקל, והירידה במשקל היא פחות חשובה בתזונה הזאת, תכף נדבר מה כן חשוב. בנוסף יש לנו עוד שקר שהוא ה-BMI, Body Mass Index, אז Body Mass Index, שני החברה האלה הם אותו גובה, אותו משקל, יש להם אותו BMI, אבל הם לא בריאים באותה מידה. אז זה עוד סוג של שקר שאנחנו צריכים להתייחס אליו פחות. זאת אומרת, אומרים לנו, תרד במשקל, תאכל פחות, תעשה יותר ספורט, זה לא בדיוק העניין. בואו נדבר מה זה סינדרום מטאבולי. אז סינדרום מטאבולי מורכב, הוא נפוץ מאוד בעולם המערבי מאז 1977, שנות ה-80, ועדת מגוון שהחליט על פירמידת המזון. בסינדרום המטאבולי יש לנו את גורמי התמותה העיקריים וגם גורמי התחלואה, יש לנו מחלות לב, יש לנו בעיות שומנים בדם, יש לנו לחץ דם, סכרת סוג 2, דמנציה ודומיה, זאת אומרת אלצהיימר, פרקינסון, דמנציה ודמנציה, אלצהיימר, פרקינסון, ואפילו מחלות עצביות כמו MS, מולטיפל סקלורוסיס, הרשת נפוצה, סוגים של סרטן, שחלה פוליציסטית, PCOS, ו-Non-Alcoholic Fatty Liver Disease, NFLD. זה הסינדרום המטאבולי, וזה הוא אחראי למספר אחד לתחלואה ותמותה בעולם המערבי. למי אין היסטוריה משפחתית של סינדרום מטאבולי? אז אנשים אומרים, שמע, אצלי במשפחה יש לי התקפי לב, יש לי סרטן. אני חושב שאין משפחה כמעט שאין בה סינדרום מטאבולי, אדם וחווה הם היחידים שאין להם היסטוריה משפחתית של סינדרום מטאבולי. אז אני לא חושב שהדבר הזה הוא כל כך גנטי, הוא יותר התנהגותי וסביבתי. לפני שנמשיך, הקדמה קצת למי שלא מכיר, אז נדבר קצת על אינסולין, כי בהמשך אני אזכיר הרבה אינסולין. אז מה זה הורמון אינסולין? למעשה הורמון אינסולין הוא הורמון שמופרש בלבלב, והתפקיד שלו לפנות גלוקוז, סוכר, מהדם לתאים. בסדר? האינסולין מופרש למחזור הדם, בתא יש לנו אינסולין רצפטור, האינסולין רצפטור הזה בבריאים גורם לפתיחה של התא לקבלת גלוקוז. ברגע שהגלוקוז שלנו עולה בדם, האינסולין מסמן לתאים זמן טוב לשאוב את הגלוקוז מהדם ו
יש את הרצפטור בתא, והגלוקוז נכנס לתוך התא וממלא אותו באנרגיה מסוכר. יש לנו שני הפרעות בנושא של אינסולין. אחד זה סכרת סוג 1, סכרת נעורי מה שנקרא, וסכרת סוג 1, הלבלב לא מייצר את האינסולין טוב. ואז למעשה התאים גובעים ברעב. מה זאת אומרת גובעים ברעב? הם לא מצליחים להיפתח לגלוקוז, כי אין להם את האינסולין שיפתח, אין להם את האינסולין שיפתח את התא לגלוקוז שייכנס לתא, דרך הגלוקוז טרנספורט 4, הגלוט 4 הזה. זה סוג של הפרעה אחת. אז מה עושים? מוסיפים אינסולין בהזרקה או בכדורים, והאינסולין בדם משלים את האינסולין שלא מיוצר בלבלב. הפרעה השנייה זה סכרת סוג 2. בסכרת סוג 2 המצב הוא לא כזה. הלבלב מייצר אינסולין, הגלוקוז קיים בדם, הלבלב מייצר את האינסולין, אבל אתה אומר, לא, אני, יש לי מספיק אנרגיה, ואני לא רוצה את האינסולין שלך עכשיו. זאת אומרת, אני לא רוצה לקבל עוד גלוקוז, כי אני כבר מלא, אין לי מקום. וזה, למעשה, אומרים שזה מנגנון הגנה של התא בפני עודף אנרגיה. זאת אומרת, למרות שיש אינסולין בדם, ברמות הולכות וגודלות, וגם חולי סכרת סוג 2 מקבלים עוד אינסולין כדי לייצב את הדם שלהם, כי התאים לא מוכנים לשמוע, למרות שיש, התאים לא מוכנים לקבל גלוקוז. אנלוגיה נחמדה שמסבירה את זה, זה שאנחנו נכנסים עם חדר ויש שם ריח מאוד מאוד חזק. אחרי כמה זמן בחדר, אנחנו פחות מריחים את הריח. למה? הגוף שלנו מפתח עמידות, מפתח אי סבילות לריח הזה, ואנחנו מפסיקים להריח אותו. וזה בדיוק מה שקורה, בתא עם תנגודת אינסולין. התאים אומרים, וואלה, הלבלב הזה רוצה שאני אקח עוד אנרגיה, אבל אני כבר מלא, אין מקום, אני מפוצץ. ואז הוא לא לוקח את הגלוקוז, הגלוקוז מסתובב בדם ברמות גבוהות, והגוף מפתח סקר. השפעות של האינסולין, אז נכנס גלוקוז לתאי הרקמות, זה מה שראינו פה, הוא יוצר גליקוגן וחומצות שומניות בכבד ובתאי שומן, הוא מכניס חומצות אמינו ויוצר חלבונים בשריר, זאת אומרת, הוא הורמון אנבולי, זאת אומרת, הוא גורם לגדילה גם בתאי שומן, וגורם לנשימה תאית. מה שהוא מעכב, הוא מעכב יצירת גלוקוז בכבד, זאת אומרת, יש לנו מספיק גלוקוז בדם, אנחנו לא צריכים עוד גלוקוז בכבד ובשריר, ואנחנו לא מייצרים עוד גלוקוז, והוא מעכב פירוק של חלבונים ושומנים, זאת אומרת, הגוף תמיד יעדיף לפנות את הגלוקוז מהדם, כי זה איום בשבילו, מאשר לפרק שומן. אז אנשים עם אינסולין גבוה מפרקים פחות שומן. למעשה בשנות ה-60 מדען בשם ג'רלד ריבן גילה שהסינדרום המטבולי למעשה בבסיסו שייך לתנגודת אינסולין. מה שדיברנו בשקף הקודם כאן על התנגודת אינסולין, על עמידות לאינסולין, הוא ביסודו המרכז של הסינדרום המטבולי. הוא קרא לזה סינדרום X בהתחלה, כי לא ידעו מה זה, אבל התפתחה התיאוריה שכל הדברים האלה, אינסולין גבוה, שומן בטני,
אתרוסקלרוסיס, זאת אומרת טרשת עורקית, התפתחות של פלאק מואץ, דברים שקשורים בקרישת דם, HDL נמוך, טריגליצרידים גבוהים, הייפרטנשן, זאת אומרת, נו, יש לי בלנק, הייפרטנשן זה לחץ דם, כן? לחץ דם גבוה. ואי עמידות לגלוקוז, זאת אומרת, גלוקוז, גלוקוז גבוה, גלוקוז אינטולרנס. אז אנחנו מסתכלים מעל, מעל הקרחון, מסתכלים על כל המחלות האלה, מחלות לב, סכרת סוג 2, סרטנים, אלצהיימר, דיכאונות, השמנה, גאוט, נון אלכוהוליק, פאטי ליבר דיזיז, כבד שומני, ומטפלים במחלות האלה, אבל בפועל, מה שיש מתחת לפני השטח, זה אינסולין סנסיטיביטי או אינסולין רזיסטנס. ויש גם אנשים שהם לא שמנים, זאת אומרת, הם רזים מבחוץ, אבל שמנים מבפנים, נקראים טופי, thin outside, fat inside, ויש להם פיזיולוגיה של סכרת, ניגע בזה בהמשך. זה מהקורונה, חשבתי פעם שאנחנו מדברים רק על מחלות בלתי מדבקות, אבל באופן מפתיע הגיע הקורונה, ואנחנו מגלים שגם הקורונה, התגובתיות אליה תלויה בתנגודת אינסולין. אנחנו רואים כאן שרוב הנפטרים הם עם מחלות לב וכלי דם, סכרת, מחלות ריאה, מה שנקרא COPD, יתר לחץ דם וסרטן. רוב רובם של האנשים, זאת אומרת, זה משפיע לא רק על מחלות בלתי מדבקות, אלא גם על מחלות מדבקות, שזה נראה מוזר מאוד. אלה מחקרים שמקשרים תזונה קיטוגנית עם מערכת החיסון, לא נתעכב על זה, אבל מי שירצה לעבור על השקפים ולעבור עליהם, אז יוכל להגיע אליהם. אז איך אנחנו יודעים בעצם שהסינדרום המטאבולי קשור באינסולין, בתנגודת אינסולין? אז כל המחקרים, מסתכלים על כל המחקרים שבדקו את הקשר בין מחלות לב לתנגודת אינסולין, בין סוכרת ו-PCOS לתנגודת אינסולין, בין שומן בטני לתנגודת אינסולין, בעיות שינה, מטאבוליק סינדרום, לחץ דם, כבד שומני, בעיות כליות, ואנחנו מגלים שכל מי שבדק את הקשר בין תנגודת אינסולין לבעיות האלה, כמובן גם סרטן, 95% מהמחקרים, כל מי שבדק את הקשר, גילה שזה בעצם הולך יחד. הנה מיתוס שאנשים אומרים לעצמם. מספיק שאני רזה, לא יהיה לי סינדרום מטאבולי. אז יש פה מחקר שפורסם ב-2015, שמדבר על סרטן השד בנשים. והם עשו דבר מאוד מעניין. הם פילחו את הנשים מצד אחד על ציר ה-Y לנשים עם עודף משקל מול רזות, ומצד שני על ציר ה-X הם פילחו לפי אינסולין רזיסטנס, זאת אומרת אדישות לאינסולין, מול אינסולין סנסיטיב, רגישות לאינסולין. וגילו לתדהמתם, יש פה שני דברים מעניינים. קודם כל, אינסולין רזיסטנס, פי שתיים מקרים של סרטן השד, מאשר רגישות לאינסולין. אבל מה שיותר מעניין, זה למה השמנות, יש להם פחות מקרים מהרזות. גם פה,
גם באינסולין רזיסטנס וגם באינסולין סנסיטיב. זאת אומרת שכל הזמן אומרים לנו תרדו במשקל כדי להיות בריאים. אבל למה פה? זה הפוך. איזה מוזר. בהחלט, בהחלט מרתק, ודרך אגב, מחקרים שלא בודקים את הקשר לאינסולין, הם מחקרים שפשוט מתעלמים מהעובדה הזאת שהכל מקושר לתנגודת אינסולין. אז יש את תיאוריית סף השומן האישית, מה שנקרא The Personal Fat Threshold. התיאוריה הזאת אומרת שיש לנו סף שומן שאחריו אנחנו לא יכולים לאגור שומן חיצוני. יש לנו שני סוגי שומן בבטן, אחד זה השומן סאבקוטניוס, השומן שמתחת לאור, והשני זה השומן שעל האיברים עצמם, מה שנקרא visceral fat. לאנשים רזים יש מעט שומן חיצוני, ולכן יכולת השומן שלהם, יכולת אגירת השומן שלהם יותר נכון, היא יותר קטנה. ואז הגוף אומר, אוקיי, השומן לא רוצה, השומן החיצוני לא רוצה לאגור, איפה אני אשים את השומן, בוא נשים קצת בכבד, בוא נשים קצת בלב, בוא נשים קצת בלבלב, והשומן הבטני נפגע. זאת אומרת, מה שחשוב, וזה המסר, זה המסר העיקרי, מה שחשוב הוא לא האם אתה שמן או האם אתה רזה. מה שחשוב הוא האם אתה רגיש לאינסולין או שאתה אדיש לאינסולין. עוד מחקר חדש מעניין שמדבר על אינסולין והקשר שלו עם סרטן, ואני לא, אין לי יותר מדי שקפים טכניים כאלה, אבל זה באמת משהו שמאוד מאוד מעניין. הצליחו לחסום אינסולין בעכברים. צריכו לחסום אינסולין עם איזושהי תרופה, וראו שכשחוסמים את התרופה ומורידים את הצורך באינסולין בעזרת דיאטה קיטוגנית, הגודל הגידול הולך וקטן וב-30 יום נעלם. אבל כל אחד מהם לבד, זאת אומרת לחסום אינסולין בלי קיטו וקיטו בלבד, לא שיפרו את המצב, אף אחד מהם לא עשה את זה לבד. 15 מצבי בריאות שמרוויחים מהם בתזונה קיטוגנית. שוב אני אומר, זה לא מדע מדויק, זאת אומרת לכל מצב יש את חוזק הראיות שלו, חלק זה רק בעכברים, חלק כבר הגיעו לניסויים בבני אדם, אבל יש ראיות, אז מדברים על אפילפסיה, תכף נדבר על זה קצת, על סידרום מטבולי, על PCOS, כמו שאמרתי, על סכרת, על סוגי סרטן, על אוטיזם, על פרקינסון, על השמנה, הרשת נפוצה וכן הלאה וכן הלאה, אלצהיימר ומיגרנה. לכולם יש ראיות שהם משפרים את התנגודת אינסולין, ולכן משפרים גם את המצב של המחלות האלה. אוקיי, קצת היסטוריה, אנחנו קצת יורדים מהמדע, אז העסק הזה הוא לא חדש. ב-1700-1800 חי הבחור הזה שנקרא ויליאם בנטינג, הוא היה קברן בבריטניה, והוא החליט יחד עם הרופא שלו להפסיק לאכול פחמימות, והוא הגיע לגיל 82 ונראה ככה בסוף, ככה הוא נראה בהתחלה, וכתב את ספר הדיאטה הראשונה, שזה הספר הזה, ספר דיאטה בכל התחומים, לא רק דל פחמימה.
בשנות ה-20 גילו שהתזונה יעילה בטיפול באפילפסיה לילדים שלא הגיבו טוב לתרופות. אז אחר כך בשנות ה-80 הגיע רוברט אטקינס שהתחיל לטפל בחולי סכרת עם דיאטת אטקינס, שהיא דיאטת האם של התזונה הזאת. ושני החבר'ה האלה, אנסל קיז, אחרי שאייזנהאואר נפטר מהתקף לב, אז התחילו לעבוד קשה מאוד בארצות הברית, מה גורם להתקפי לב, ואנסל קיז הסתובב בעולם וחיפש את הגורם, והוא מצא שבשבע מדינות, מתוך 21, שומן רווי היה מקושר לכמות התקפי לב, והוא החליט ששומן רווי הוא הגורם להתקפי הלב, אבל כל שאר המדינות שאותם הוא לא הכניס במחקר, אותם הוא פשוט עשה צ'רי פיקינג ולקח רק את המדינות שהתאימו לתיאוריה שלו. מולו עמד ג'ון יודקין, גם כן פרופסור, שטען שהבעיה היא לא בשומן רווי אלא בסוכר. ואנסל קיז היה חזק מאוד, הוא לא היה אפילו רופא, הוא היה חזק מאוד והוא היה מקושר למשטר, והוא דאג שג'ון יודקין יפוטר ויבודד ושלא יקשיבו לו, וההיסטוריה לקחה כיוון לא טוב. מחקרים בנושא תזונה קיטוגנית במשך השנים, אז אנחנו רואים שכמעט לא ידעו על זה, ופה פתאום אנחנו רואים בוסט גדול, וזה מתחיל לרתק את הקהילה המדעית. אז מה קרה ב-1997 פורסם סרט שנקרא First Do No Harm של מריל סטריפ, שדיבר על תזונה קיטוגנית ועל ילד בשם צ'רלי, שאימא שלו נלחמת ברופאים כדי להציל אותו, ולמעשה הסרט הזה הצית את הדמיון של הרבה חוקרים, וזה נהיה בוסט מטורף במחקרים, ופה יש לכם את היוטיוב של הסרט, תוכלו לגלוש לפה ולצפות בו. אז מה למעשה הבסיס? אז הבסיס הוא שיש לנו שלוש אבות מזון שמהם אנחנו מקבלים קלוריות. אחד זה פחמימות. פחמימות גורמים, בציר הזה אנחנו רואים עליית גלוקוז בדם. אז בציר הזה אנחנו רואים שפחמימות יש ספייק גבוה ומהיר, בין 15 דקות לשעתיים. חלבונים יש ספייק יותר נמוך, 50% מהחלבונים הופכים לגלוקוז, והספייק הוא יותר נמוך, זאת אומרת בין שעתיים לארבע שעות, ולמטה יש את השומן שגורם בין 8-10 שעות מגיע לפיק שלו, ורק 10% ממנו הופך לגלוקוז בדם. וזה הבסיס של התורה כולה, זאת אומרת, למעט בפחמימות, חלבון במתינות ושומן עד שובע. מה קורה לנו כשאנחנו אוכלים פחמימות? אז שוב, יש לנו גלוקוז ספייק, יש לנו ספייק גבוה, מופרש האינסולין ומוריד את רמת הגלוקוז בדם נמוך, ואז יש לנו sugar crash אחרי שעתיים, אנחנו מרגישים שאנחנו חייבים משהו, איזה חטיף, חייבים משהו קטן לאכול, כי אנחנו מתחילים להרגיש לא טוב, ואנחנו נשארים על הרכבת הרים הזאת של למעלה, למטה, למעלה, למטה, כל היום, ואנחנו למעשה נעולים בתוך הלופ הזה. מה עם קיטונים? אז אמרנו דיאטה קיטוגנית, אז מה זה קיטוגנית? קיטונים הם גופיפים שנפרדים
משכבות השומן, והם הופכים למטאבוליטים שהתאים יודעים להשתמש בהם. אז יש לנו, אנחנו מכירים שלושה כאלה. הראשון זה אציטואצטט, שהוא מזהים אותו כשהוא מופרש בשתן, בהסתגלות. הוא הופך לשני החבר'ה האלה, אחד זה אצטון, שזה אותו אצטון של הציפורניים למעשה, והוא מופרש בנשימה ומתפרק מהר. והשלישי זה בטא הידרוקסי ביוטרייט, שהוא יושב בדם. והחבר הזה הופך לדלק חלופי לתאים. זאת אומרת, יש לנו שני מנועים בתאים, כמו דיזל וכמו דיזל ובנזין, והתאים יודעים לעבור בהתאם לזמינות של הדלק. זאת אומרת, שנגמר לנו הגלוקוז, התאים עוברים לקיטון, אני תכף אראה את זה. הנה פה, הכל מתחיל בכבד, אז מה קורה למעשה בצום? אחרי 18 שעות, הגוף אומר, אני חייב גלוקוז בשביל המוח ובשביל השרירים. אז אחרי 18 שעות מתחיל תהליך שנקרא גלוקוניוג'נסיס. לוקחים חלבון מהשריר והופכים אותו לגלוקוז, ונותנים את הגלוקוז למוח ולשריר כדי שהגוף של הצייד ישרוד. אחרי 24 שעות של צום, הגוף כבר אומר, זה לא עסק. אני אפרק את כל השריר, אני אחלש, ואז הוא מחליט לעבור לדלק חלופי. הכבד מתחיל לקחת חומצות שומן ולהפוך אותם לקיטונים. והקיטונים הולכים גם לשריר והולכים גם למוח. ואז אנחנו לא מפרקים שריר יותר, והתאים מתחילים לעבור בהדרגה למערכת אנזימטית של קיטון במקום גלוקוז. השקף הזה בא להראות שהקיטונים הם הפוכים לאינסולין, זאת אומרת, כאשר הקיטונים גבוהים, אנחנו יודעים בוודאות שהאינסולין ברצפה. למה? כי הגלוקוז נמוך, ואנחנו לא רוצים שיגמר, יש חלקים במוח שחייבים גלוקוז, אז אנחנו לא רוצים שהגלוקוז ייגמר למוח, אז מה אנחנו עושים? מורידים את האינסולין לרצפה, ומעלים את הקיטונים בדם. ואין לנו יכולת היום למדוד אינסולין, אבל יש לנו יכולת למדוד גופי קיטון בדם. ואנחנו יודעים בוודאות שכשהקיטון גבוה, האינסולין ברצפה. זאת אומרת, האינסולין אומר לתאים, תעברו לגלוקוז, תעברו לקיטון, הרמה שלו היא מסגנלת למערכות שלנו על איזה דלק לעבוד. אבל המעבר לדלק לוקח זמן. לא כל התאים עוברים בבת אחת במכה אחת. אז מה שאנחנו רואים פה בכחול, זה את רמות הקיטונים בדם, ובאדום אנחנו רואים את רמות הגלוקוז בדם. מה שראינו זה שכשאנחנו מפסיקים, שני דברים מעניינים פה. אחד, שאנחנו מפסיקים לאכול פחממות וגלוקוז, הגלוקוז נשאר יציב סביב רמות של 80 ו-100. למה הוא לא נופל לרצפה? כמו שאמרנו, הכבד מייצר את הגלוקוז שהמוח צריך, והוא דואג למוח שלא יתייבש מגלוקוז. ודבר שני מעניין שאנחנו רואים, זה שבתחילת המעבר, ביום השלישי בערך, תלוי בהקפדה, יש ספייק גדול, כי הכבד מייצר קיטונים, אבל התאים עדיין לא יודעים להשתמש בהם. ברגע שהם לומדים להשתמש בהם ומסתגלים, אנחנו רואים את רמות הקיטונים פה מתחילות לנוע סביב
אחד, בין אחד לחצי. ואנשים, אנשים בתזונה מתוסכלים, הייתי בקיטונים גבוהים, ועכשיו פתאום אני בקיטונים נמוכים, מה אני עושה לא בסדר, אבל זה לא ככה. זה אומר שהשימוש יותר גבוה, והשימוש והייצור התייצבו ביחד, ונעשו מאוזנים. וזה הרמה הנורמלית של הגוף הקיטוגני. בשקף הזה רציתי להראות שברגע שאנחנו חוזרים לאכול פחמימות, מופרש האינסולין והקיטונים ישר נעלמים מהדם. זאת אומרת, כשאנחנו חורגים, אנחנו אוכלים פחמימות, הקיטונים נעלמים מהדם, ואנחנו יוצאים מהמצב המטאבולי של שימוש בשומנים. אז מטרת התזונה הקיטוגנית היא להיות במצב של קיטוזיס תזונתי, זאת אומרת מטאבוליזת שומנים. אנחנו משתמשים בשומן כדלק עיקרי לתאים. ואלה הם, זה המצב האופטימלי. אופטימלי זה בין רמה של 1 לרמה של 3. גם חצי זה בסדר גמור אחרי כמה זמן. ומה שהרופאים מכירים זה רק את האזור הזה שזה 10 פלוס, שזה קיטואסידוסיס. קיטואסידוסיס יכול לקרות במצב של סכרת סוג 1, או במצב של צריכת אלכוהול לא מבוקרת, או במצב של התייבשות. זאת אומרת, מטרת התזונה היא לשהות באזורים האלה ולהשתמש בשומן כדלק עיקרי, בגלל זה התזונה נקראת קיטוגנית. יש לי מכשיר סוכר, עולה 100 ש"ח, ומדי פעם אני בודק, אז זאת בדיקת קיטון, אתם רואים 0.7, מה שמוגדר קיטוזיס זה מעל 0.5, ואני מסתכל גם על הסוכר, והסוכר תמיד הוא מתחת ל-100, בדרך כלל סביב 80-90. אז זו הבדיקה, זו התזונה היחידית בעולם שיש לה בדיקת דם שאומרת אם אתה מבצע את התזונה נכון או לא נכון. יש בתחילת התזונה יש מה שנקרא אדפטציה, הסתגלות, תהליך הסתגלות, ובתהליך ההסתגלות לחלק מהאנשים יש תופעות לוואי שאם הם לא מוכנים ומכירים אותם, אז הם נבלים או נורא ומפסיקים את התזונה, ולכן חשוב להכיר אותם. אז חלק מתופעות הלוואי, יש קיבוצי שרירים, לפעמים בלילה, שרירי התאומים הרחוקים ביותר, בגלל חוסר באשלגן ובמגנזיום. יש פעימות לב חזקות, לפעמים מרגישים חולשה, כמובן יש ריח בנשימה, נושפים אצטון, מרגישים סחרחורות, בעיקר כשקמים, קמים מהר מדי, משכיבה לעמידה, מישיבה לעמידה, מרגישים מין פרפרים כאלה, סחרחורת, מרגישים עייפות, מרגישים שקר, מרגישים לא שבעים, יש כאבים בכתף הימנית לפעמים, יש חלומות ויזית, חלומות חזקים, נראים אמיתיים, מרגישים לא נעים בבטן, יש אנשים שיש להם פריחה, כאבי ראש, עצבנים, עצירות לפעמים, וכאבים בגב ובבטן. בדרך כלל רוב תופעות הלוואי האלה נובעות מזה שהפחממות מחזיקות אלקטרוליטים, נטרן, אשלגן, מגנזיום, וכאשר אנחנו מפסיקים לאכול פחממות, אנחנו משתינים בצורה מוגברת את האלקטרוליטים האלה,
ואם אנחנו לא משלימים אותם בתזונה, למי שלא מכיר מספיק, אם הוא לא משלים את האלקטרוליטים, אז יש את תופעות הלוואי האלה, אבל מי שמקפיד להרבה מלח והרבה מים, צולח את התקופה הזאת בזריזות. יש עוד דבר למי שמתאמן, רואים ירידה בביצועים, כי השרירים שרגילים לגלוקוז פתאום לא מקבלים אותו, ועד שכל השרירים עוברים לקיטון, לוקח קצת זמן, אז יש ירידה זמנית בביצועים, אבל הם חוזרים אחרי תקופה מסוימת, לפעמים אפילו חצי שנה. תקופת ההסתגלות היא בין 10 ימים לבין 6 שבועות, תלוי בהקפדה של ההתנזרות מפחמימות. אז אנשים אומרים לעצמם, טוב, אז סוכר לא טוב לי, אני אמנע רק מסוכר, אז תסתכלו כמה סוכר אנחנו מקבלים מפחמימות אחרות, ויש לנו, וזה לפי הערך הגליקמי. אז יש לנו אורז בלסמי, שיש בו 10 כפיות סוכר, ב-150 גרם אורז. תפוחי אדמה, אנחנו מקבלים 8 כפיות סוכר ב-150 גרם. צ'יפס, 150 גרם, 7 כפיות סוכר, וכן הלאה וכן הלאה, ספגטי, אפונה, תירס מתוק, אתם רואים? כמויות אדירות של סוכר, אז לא מספיק להפסיק לאכול סוכר, צריך להיות מודעים לזה שגם בפחמימות יש סוכר. וגם פירות, גם פירות אנחנו לא אוכלים, בננה, תפוח, יש בהם סוכר פירות, מה שנקרא פרוקטוז, והוא מוציא אותנו מקיטוזיס. עוד מיתוס שאנשים אומרים לעצמם, אז אני לא אוכל קמח לבן, אני אוכל קמח מלא. אז פה אנחנו רואים שאין הבדלים גדולים בין לחמים של קמח מלא לבין לחמים של קמח לבן, מבחינת כמה סוכר אנחנו מקבלים מהלחמים. לעבור לקמח מלא בגלל הסיבים, זה לא מספיק טוב כדי להגיע לירידה בכמות הסוכר. איך נראה היום שלנו? אז זה נעשה בעזרת מד continuous glucose monitor. אז זה בן אדם מדד את עצמו, אז אתם רואים, הירוק זה הטווח הנורמלי נגיד, אז בבוקר יש ארוחת בוקר והגלוקוז עולה, ואז נכנסים למין היפו כזה, שהוא בסביבות ה-50, ואז חייבים משהו לאכול, ואז אוכלים צהריים, ושוב פעם יש קראש, וארוחת ערב, ואז יש קראש גדול, וכל הזמן, כל היום על הרכבת הערים הזאת, ואחרי שעוברים לתזונה קיטוגנית, שמבוצעת כהלכה, אתם רואים שכל היום נמצא בתחום של 100 גלוקוז, סביב 90 ל-100 גלוקוז, ואתם רואים את הבמפים האלה, זה הכבד מייצר למוח את הגלוקוז שהוא צריך, מערכת כמו שהיא נועדה לעבוד, מוח צריך גלוקוז, הכבד מייצר לו טיפלה, ואנחנו מסודרים. תזכרו שכמות הסוכר בדם באדם נורמלי, היא כפית אחת סוכר, זאת אומרת 5 גרם, אם אתם לוקחים סוכר של 100 ומכפילים בכמה דם יש לנו, אתם רואים בדיוק שזה 5 גרם, 5 גרם כל הגוף, 5 גרם סוכר, זאת אומרת אם אנחנו אוכלים כפית אחת של סוכר, אנחנו מכפילים את כמות הסוכר בדם במכה אחת. אז יש אנשים שאומרים, אז אני אהיה קיטוגני כל השבוע, ובסופה שאני אוכל פחמימות. כי משפחה וחברים, ולמה להחמיר? אז יש תזונה כזאת שנקראת סיקליק קיטו, קיטו ציקלי, זאת אומרת, בסופה שאוכלים פחמימות, וכל השבוע אוכלים קיטוגני. ומה שאנחנו רואים פה,
זה שאלה שאכלו פחמימות בסופש, אנחנו רואים שעד יום חמישי, וזה לאמריקאים, כן? אז הסופש נגמר ביום שני, אז שני, שלישי, רביעי, הם לא נכנסו לקיטוזיס, וביום חמישי, שישי, הם רק נכנסו למצב קיטוזיס, ושוב הגיע הסופש, ושוב הם אוכלים פחמימות ויוצאים. זאת אומרת, הם לא נהנים מהיתרון, מהיתרונות של המצב הקיטוגני, כמו שהחבר'ה שאכלו רק קיטוגני בעיגולים פה. כשישבו את רמות השומן, אז אנחנו רואים שהם ירדו בפחות שומן, זה דלטה פאטמס, זאת אומרת, החבר'ה הציקלים הורידו פחות שומן מהחבר'ה הקיטוגנים שהורידו יותר. וכמובן, אתה נשאר כל הזמן במצב של הסתגלות, שזה מצב לא כל כך נעים, זאת אומרת, אתה משגע את הגוף, התאים עוברים לקיטון והם חוזרים לגלוקוז, ועוברים לקיטון והם חוזרים לגלוקוז, משגע את הגוף, זה כמו לשים סולר על בנזין, ובנזין על סולר ודיזל, אז זה לא מצב נורמלי לגוף, הגוף שלנו לא רגיל למעברים הקיצוניים האלה, הוא מתאים את עצמו לפי העונה ולפי הזמינות של המזון. אוקיי, אז מה אוכלים בתזונה קיטוגנית? אז זה השקף הנודע. אז נתחיל מפחמימות. פחמימות צריכות להגיע עד 5% מהקלוריות. נדבר על זה, מה ההבדל בין 5% מהגרמים ל-5% מהקלוריות. אז אנחנו לא חייבים פחמימות, אפשר לוותר עליהן, וצריך להגביל אותן ל-20 עד 50 גרם ליום במקסימום. אנחנו מקבלים אותן מירקות עליים, מיסבי טיבול, ממוחמצים, פירות עם תחולה פחממתית נמוכה, כמו מלפפונים, חצילים, פלפלים, עגבניות, אבוקדו, קוקוס, פירות יער וזיתים, שוקולד מריר מעל 85%, לי זה יותר מדי מתוק, אני ב-99%, ואגוזים וזרעים, אבל אוכלים מזה קצת. זה שיש לנו 20 גרם ליום, אנחנו לא נבזבז אותו על פרוסת לחם, אנחנו נשקיע אותו בירקות עליים. חלבונים, אז אנחנו, יש עדיפות לחלבונים מהחי, שהם מקור יותר איכותי לחומצות אמינו, ואנחנו צורכים חלבונים במתינות, כ-30% מהצריכה הקלורית היומית, ויש לנו כמובן את הנתחים השמנים, כמו אסדו ואנטריקוט, דגים שמנים, צלעות כבש, סינטה, ביצים, קציצות, המבורגרים, קבבים, שווארמה, חזהוף וכן הלאה וכן הלאה, פירות ים, עופות, וניתן להוסיף שומן כבסיס הפירמידה לפי הצורך. אחרי שאכלנו פחמימות כמה שפחות, חלבונים במתינות, אנחנו אוכלים שומן עד שובע, וזה הדיל. תפסיקו לאכול פחמימות, תוכלו לאכול שומן עד שובע, בלי הגבלה, עד שתהיו שבעים, ואין שום סיבה שתישארו רעבים אחרי הארוחה. מקורות השומן הם שומן בקר, שומן ליה, חזיר, אבז, שמלץ, חמאה, בקיצור, הכי טעים בעולם. אוכלים גם 100 חצמות, וחלקים שומניים שנראים בבשר, זאת אומרת, אנחנו מחפשים את הלבן תמיד בבשרים. בנוסף, יש גם שמנים מהצומח שהם בסדר, לא הכרחיים, אבל יש בהם מגוון ויטמינים. אנחנו מדברים על שמן זית, שמן אבוקדו ושמן קוקוס, שהם שמנים שעברו מעט עיבוד. גבינות, אז גבינות הן מקור איכותי מאוד לחלבונים ושומנים, אבל מי שמחפש ירידה במשקל, הן עלולות לעכב.
אז בדרך כלל מי שמתלונן שהוא לא יורד להם במשקל, אומרים לו, תוריד את הגבינות, תוריד את האגוזים. אבל אפשר לאכול גבינות שמנות, כמה שיותר שמנות, גאודה וברי, שמנת 38%, בלי הגבלה. מה שותים? שותים כמובן מים וסודה, אפשר לשתות קפה, אפשר לשתות תה, ומעט יין אדום יבש, כמה שיותר יבש. עוד מבט על אותה גברת בשינוי אדרת, יש לנו פה את השומנים, יש לנו פה את החלבונים, ושניהם ב-120 גרם, שזה נע בין 70 גרם ל-170 גרם, אבל אף אחד, אחרי כמה זמן שמבינים מה מותר לי ומה אסור לי, כבר מפסיקים לספור. פשוט אוכלים את המזון שמיועד אלינו, הפחממות מירקות עליים, יש לנו את הפירות, פירות יער אפשר, כי הם דלים בסוכר, את הקרובים, אפשר קצת פטריות, ובאלה נמנעים, שזה ראשי תיבות GPS, grains, potatoes, sugar. לא נוגעים באלה, לא נוגעים, לא בדגנים, לא בתפוחי אדמה, ולא בסוכר, בכלל. איך נראה היום, וזאת דוגמה, אנשים אומרים, וואי, זה המון שומן. אז רציתי להמחיש שזה לא ממש המון שומן. יש לנו, נגיד שאנחנו אוכלים 2,000 קלוריות ביום לבן אדם ממוצע, אז אנחנו צריכים לאכול 70% שומן, אז זה 1,400 קלוריות. עכשיו, פה המפתח. בשומן יש 9 קלוריות בגרם. בחלבון ופחממה יש 4 קלוריות בגרם. אז 9 קלוריות, כולה יצא לנו 155 גרם שומן. חלבון 25, אז זה 500 קלוריות מתוך 2,000, מחלקים את זה ל-4, זה 125 גרם חלבון בערך. ופחממה זה 5, שזה 100 קלוריות, מחלקים את זה ב-4, ויש לנו 25 גרם פחממה. אז ככה בערך נראה היום, כמובן אחרי שמתרגלים לתזונה, לא סופרים ולא שוקלים, ואוכלים חופשי, אבל רק מהמזונות, רק מהמזונות שמיועדים לנו. איך מרגישים? וזה שקף מאוד חשוב, אני חושב. אז התחושה היא שינה טובה יותר וקצרה יותר. אנחנו מפסיקים לנחור, מי שנוחר, וכנראה שאנחנו, יש לנו פחות דלקתיות לפנות, ולכן השינה היא יותר יעילה ויותר קצרה. אנחנו מרגישים במהלך היום צלילות מחשבתית ויכולת ריכוז מוגברת, שזה ממש ממש כיף, במיוחד למי שהוא מהנדס תוכנה כמוני. אנחנו מרגישים יותר אנרגיה, אנחנו מרגישים רצון לצאת ולצעוד ולהתאמן, לעומת האינסולין שעושה רצון לישון שנץ ולשבת מול הטלוויזיה אחרי האוכל. אם יקחו דוגמה את ארוחת יום העצמאות, איך אחרי זה כולם נרדמים בצהריים מהאינסולין שהופרש כדי להוריד את הארוחה. אז אינסולין עושה רצון לנמנם, וחוסר אינסולין עושה רצון לצאת ולהתאמן. נשרפים פחות בשמש, אין על זה מחקרים, אבל יש על זה הרבה מאוד עדויות, ואנחנו מחכים למחקר שיראה את זה. זאת אומרת, פתאום אנשים מדווחים שהם נחשפים לשמש כמו פעם, אבל לא נשרפים. אולי נשרפים כתוצאה מפחממות, לכו תדעו. פחות קר, יש יותר שומן עם מיטוכונדריה, מה שנקרא שומן חום, שהוא מייצר אנרגיה. נעלמים הפלוצים, וזה סיפור אמיתי, זאת אומרת, קיטוגנים,
מפליצים פחות, כי הפלוצים נוצרים מפחממות במעי, מחיידקי מעי שאוכלים פחממות. ויש הרבה יותר חשק מיני. פה כתבתי שקלוגס, ג'ון הרווי קלוגס, המציא את הקורנפלקס כדי למנוע עוננות, וכנראה שהוא הצליח. אז ברגע שמורידים את העניין הזה, מורידים את הפחממות ואת הדגנים, יש, החשק המיני עולה בהרבה, וגם הפריון עולה, זאת אומרת, יש זוגות שעברו לתזונה ונכנסו להיריון בלי כוונה. אז אם תסתכלו על כל התופעות האלה, אז מה המשותף לכל זה? למעשה הגוף שלנו אומר, תהיה צייד, תחזור להיות צייד, תקום מוקדם בבוקר, תעשה תחבולות לציד שלך, תלך מסביב, תוריד אותו מפה, תוריד אותו משם, יש לך יותר אנרגיה כדי שתוכל לצוד כמו שצריך, תסתובב בשמש, אתה פחות רגיש לקור, ואל תעשה ריחות כדי שהטורף לא ירוץ אחריך ויתפוס אותך לפי הריח, וכמובן, אתה חוזר הביתה, תאכל בשר ותעשה ילדים. בדיוק מה שנועדנו לעשות במקור שלנו לפני שהמציאו את החקלאות. ואנשים מדווחים על זה שהמון בעיות בריאות שהיו להם שנים נעלמות. כאילו אנחנו עושים בטלפון שחזור הגדרות המפעל, כן? Factory Reset לגוף. וזה ממש כיף. יש קשת של תזונות דלות פחממה. כולם מכירים את הפלאו, שזה תזונה ללא מזון מעובד. יש את הדל פחממה, שזה עד 100 גרם ביום. תזונה קיטוגנית, תזונה דלת אינסולין, שהתפקידה היא להיות בקיטוזיס. יש לנו תזונה שהיא שילוב בין פלאו לקיטוגנית, נקראת פלאו קיטוג'ניק דיאט, היא טובה למחלות אוטואימיוניות ומתרכזת במניעת חדירות המעי. יש תזונות של אפס פחממות שאוכלים רק בשר ומים, ותזונה קרניבורית שאוכלים רק בשר. כל אלה הן תזונות דלות פחממה. ואנחנו פה, התזונה שלי היא פה איפשהו באמצע. רק שתכירו שכל זה קיים. אז כשאני אומר, אני קיטוגני, אומרים, נו, הפלאו הזה, לא? נכון, הפלאו הזה? אז אני אומר, לא, זה לא פלאו. ואז יש לי פה שני שקפים שמסבירים מה ההבדל בין קיטוגני לפלאו. אז אמרנו, פלאו, הדגש הוא לא למזון מעובד. אז למשל, גבינות וחמאה, ויוגורט ושמנת הם מזון מעובד, אז לא אוכלים אותם בפלאו, כן אוכלים אותם בקיטו. לעומת זה, פירות, תפוזים, בננות, תפוחים, פירות מתוקים, הם נחשבים טבעיים בפלאו, אוכלים אותם בפלאו, אבל לא אוכלים אותם בקיטוגני, כי הם מכילים פחממות וסוכר. והמילניים, ירקות המילניים, תפוח אדמה, בטטה, גזר, כל השורשים, אוכלים אותם בפלאו בגלל שזה טבעי, ולא אוכלים אותם בקיטוגני בגלל שזה מכיל המילן, והמילן זה סוג של פחממה. כל השאר זה אותו דבר. הבדל מפלאו 2, אז אנחנו רואים, בקיטו אנחנו רוצים להיות בקיטוזיס. קיטוזיס, אז אנחנו רואים, יש לנו פה גרף של אחוז הפחממות בתזונה ואחוז החלבון בתזונה. והאזור הזה הוא האזור הקיטוגני. זאת אומרת, יש לנו משחק בין פחממות לגלוקוז,
שמכניס אותנו לקיטוזיס, ואנחנו רואים שהפלאו הוא פה בחוץ, זאת אומרת, אין הקפדה בפלאו להיות בקיטוזיס, שזה הדגש בתזונה קיטוגנית. לא כל השמנים טובים, אז דווקא בתזונה קיטוגנית, השמנים הטובים והמומלצים הם השמנים הרבועים יותר. אז יש לנו פה את החמאה, יש לנו שומן בקר ושומן חזיר, יש לנו גהי שזה חמאה מזוקקת, יש לנו שמן דקל, שמן קוקוס, שמן אבוקדו, שמן זית, שמן דגים כמובן, עם האומגה 3 שלו, ושומן שבביצים, והשמנים שאנחנו לא אוכלים, זה השמנים המעובדים, השמנים הפולי בלתי רבועים, שזה קנולה, סויה, חמניות, טירס, סאופלאורז, לא סגור על מה זה, גרייפסיד, שמן זרעי ענבים, מרגרינה כמובן זה שומן טרנס אנחנו לא אוכלים, וקוטון סיד זה זרעים של כותנה, וכמובן שמן של בוטנים לא אוכלים. השמנים האלה מגיעים מבית החרושת ועוברים עיבוד מאוד מאוד גדול, ואנחנו אומרים שהטבע לא עושה שמנים רעים, רק המפעלים עושים שמנים לא בריאים. אבל רגע, מי צודק? כן, פה אמרו לנו שהשמנים הרעים הם השמנים הרבועים דווקא, שומן רבוי הוא לא בריא. עכשיו, זו סוגיה שיש עליה הרבה מאוד ויכוח. אני חושב שכאשר אתה מערבב שומן רבוי עם פחמימות, יש לך יותר תנגודת אינסולין, ולכן אם אתה אוכל פחמימות, אל תאכל שומן רבוי, ואם אתה אוכל שומן רבוי, אל תאכל פחמימות. בואו נראה את זה בכימיה. אז בשומן רבוי, אתם רואים, הוא לא מתרכב. כל הפחמנים מחוברים, ליונים של מימן ושל חמצן, אבל בשומן בלתי רווי יש פה את המקומות הפנויים שהם נקראים דאבל בונדס, כאן וכאן, והמקומות האלה הם מתחמצנים ביתר קלות מאשר השומן הזה שהוא יותר יציב. שומן טרנס זה אותו דבר כמו בלתי רווי, רק זה לא באותו כיוון, ולכן יש פה את הטרנס, את ההיפוך. מה יקרה לבדיקות דם אחרי שעוברים לתזונה קיטוגנית? אז הרבה מאוד אנשים עוברים לתזונה קיטוגנית, ואז עושים בדיקת דם אחרי שנה, חצי שנה, ורואים את ה-LDL עולה בצורה שמפחידה מאוד את הרופא. רואים את ה-HDL גם עולה, בצורה טובה, והטריגליצרידים יורדים. אבל לשני החבר'ה האלה אין תרופות. ל-LDL הרופא יודע לתת סטטינים. אבל אם מסתכלים על מחקרים מעניינים שהחברות הסטטינים מנסים להתעלם מהם, אנחנו רואים פה 10 מחקרים שבהם ככל שה-LDL היה גבוה יותר, התוחלת החיים, התמותה הייתה נמוכה יותר, זאת אומרת יותר LDL, פחות תמותה. במחקר הזה אנחנו רואים שאנשים שהורידו LDL במשך 18 שנה אחרי פרימינגהם, מתו יותר מאנשים שהגבירו קולסטרול. וכאן אנחנו רואים שהאזור האופטימלי, של הקולסטרול הוא סביב 240-220
כולסטרול, זאת אומרת, הכולסטרול הגבוה יותר גורם לתמותה מכל סיבה נמוכה יותר. אלה שני מחקרים שסוקרים את המדע הזה שטוען ש-LDL לא גורם לקרדיו-וסקלר דיזיז, לא גורם לתחלואת לב, מה שגורם זה תנגודת אינסולין. עוד מיתוס שנשבר, נכון אומרים שמלח גורם ללחץ דם גבוה, אז במחקר פה, מחקר מאוד מעניין, 2014, עקבו אחרי אנשים, אנשים שנתנו שתן במשך 24 שעות, ולפי רמת המלח שלהם ראו מה קרה לתחלואה שלהם, וראו שבצורה אופטימלית, צורה אופטימלית הכי מומלץ, זה 5.5 גרם נטרן. ואל תשכחו שנטרן הוא 40% ממלח, זאת אומרת שצריכים לאכול הרבה מאוד מלח, ומה שבעצם גורם ללחץ דם זה הקריסטל השני, זאת אומרת האבקה הלבנה השנייה, לא המלח אלא הסוכר. וכאן יש סקירה מאוד מעניינת שמראה איך במשך השנים האשימו את המלח בעוולות הסוכר. זאת אומרת, אם אתם רוצים להראות שמלח הוא האשם, אז תשאירו את הסוכר שווה. זאת אומרת, תשאירו את הפחמימות שווים בין קבוצת הניסוי לקבוצת הזה, אבל לא תמיד לחץ הדם היה מקושר לתנגודת אינסולין ולסוכר גבוה. אוקיי, אז בהזמנה להרצאה כתבתי משהו קצת לא ברור, שאמר, האם הפחמימות הם השטן? לא, הם לא. ולהרבה אנשים לא היה ברור. אז הטענה שגם הגבלה חמורה של שומן עובדת היא נכונה. זאת אומרת, הבעיה של תנגודת אינסולין היא השילוב של שומן ופחמימה. זאת אומרת, אם אנחנו עושים תזונה דלת שומן פחות מ-10% מהקלוריות משומן, אז יש פה קסם. ובאמת ראו פרופסורים שריפאו חולים מסכרת בעזרת דיאטת אורז. אז אמרו, איך זה יכול להיות? הרי אנחנו יודעים שאורז מעלה סוכר. אבל ברגע שהם עברו את ה-10% שומן מהקלוריות, אז פתאום הם חזרו לתחלואה. זאת אומרת, אפשר או להיות פה, שפה יש קסם, או להיות פה מעל 65% שומן, שפה יש עוד קסם. אם אנחנו איפשהו באמצע, ושמה רוב המחקרים, אתם רואים מחקרים, תזונה הדלה בפחמימות, אתם מסתכלים בפנים, יש לנו הדלה בפחמימות, 45% פחמימה, הרבעון השני ב-50, והרבעון השלישי ב-55, כולם באזור הזה. ואם אנחנו משלבים פחמימה ושומן, אז אנחנו בביצה התובנית, ובסינדרום המטבולי. אז אומרים לי, אז אתה סותר את עצמך, אמרת לנו לא לאכול פחמימות, והנה, שיורדים מ-10% פחמימה, אז פתאום מקבלים הטבה. מה זה? אז זה לא הפחמימות וזה לא השומנים, זה השילוב בין שניהם, הוא ההרסני. התאים, יש להם, אמרנו, מערכת אנזימטית לשומן, מערכת אנזימטית לגלוקוז, ואם הם לא יודעים מה להחליט, ואנחנו משלבים ביניהם, במיוחד בשמנים, במיוחד בשמנים מעובדים ובפחמימות מעובדות, אז אנחנו פה בביצה. אבל מה שאני טוען, שהרבה יותר קל להיות כאן,
באזור של דל פחממה ורב שומן, כי באמת אוכלים עד צובע ואוכלים שומן בלי הגבלה, וזה קל לשמור וכיף גדול. פוליטיקה. אז יש כוחות כלכליים שנפגעים כשהתזונה הזאת תופסת פופולריות, וזה חשוב מאוד לדעת. חברות הביג פוד, חברות ייצור המזון, פפסיקו ויוניליבר וקוקה קולה ופרוקטר אנד גמבל ונסלה וקראפט, זה קונגלומרטים ענקיים, ותראו כמה, תראו כמה מותגי פחממות הם מתפרסים, הם מתפרנסים מהם. הם, אם התזונה הזאת תתפוס, הם מאבדים במחירות. מאבדים במחירות, והם יעשו כל מאמץ כדי שהתזונה הזאת לא תעבוד. בנוסף יש את ביג פארמה, תעשיית התרופות, סטטינים, התרופה המצליחה ביותר בהיסטוריה להורדת כולסטרול, אז הם, אם אנשים ישפרו את התחלואה שלהם בעזרת תזונה, הם גם יאבדו במחירות, במחירות הסטטינים. תעשיית הסרטן, לא נעים להגיד, מגלגלת 110 מיליארד דולר בשנה, כל שנה בארצות הברית. אז הרבה מאוד אנשים מתפרנסים מזה. וכמובן, עולם הצמחונות והטבעונות, למרות שאנחנו יודעים לבצע כצמחונים, יכולים לבצע תזונה קיטוגנית, אבל זה יותר קשה, כי לא אוכלים בשר. אבל בכל זאת, בגלל שהתזונה הזאת היא בעיקר משומן מן החי, החבר'ה האלה לא מתים עליה בלשון המעטה. הנה שני דוגמאות של איך אנחנו דואגים, איך החברות דואגות שישמרו להם על האינטרסים. אז קוקה קולה ופפסי מממנים 96 ארגוני בריאות, פשוט נותנים להם כסף כספונסרים, מממנים ימי עיון, מממנים את כל הפעילות שלהם, משכורות, והארגוני בריאות האלה מחויבים אליהם. וכאן אנחנו רואים ידיעה שכותבי ספר מדיקל טקסטבוק, שמשתמשים בו סטודנטים לרפואה, קיבלו 11 מיליון פאונד ולא דיווחו, זאת אומרת, לא מדווח מחברות הדרגס, מחברות התרופות. זאת אומרת, ואלה רק דברים שגילו, שהצליחו לעלות עליהם, אני מאמין שהיו עוד כאלה. עוד מיתוס, אומרים שבלי פחממות, בלי ירקות ופירות, אין לכם מספיק ויטמינים. לכם זה לקיטוגנים. אז שמתי פה את הערכים התזונתיים של כבד בקר וכבד עוף, עברי פנים, מאוד מאוד חשובים בתזונה. אתם רואים שיש פה הכל, זה פשוט מולטי ויטמין שהספיגה שלו, הספיגה היא הרבה יותר טובה מכל הפירות והירקות. יש לנו ויטמין K ו-E ואפילו ויטמין C, כמובן קבוצת ה-B וויטמין A, הכל בכבד בקר ובכבד עוף גם כן. יש המון המון ויטמינים ומינרלים, אז משתדלים לאכול עברי פנים לפחות פעם בשבוע. עוד מיתוס מעניין, אומרים שאכילה צמחונית וטבעונית הורגת פחות חיות מאכילת בשר. אז אנשים אומרים, אני צמחוני בגלל שאני דואג לחיות, זה יותר אתי. אז זה לא מבוסס, זה יותר מסובך, בוא נגיד ככה, לא מבוסס על הנחה אמיתית. אספו את המידע וראו שבשנה הולכים לעולמם 40 מיליון
40 מיליון ראשי בקר, ו-120 מיליון חזירים, ו-9 ביליון תרנגולות, אבל בשדות, אנחנו מאבדים 40 עכברים כל אייקר. זאת אומרת, שסך הכל, אם עושים חישוב לשטחים, מגלים ש-7.3 מיליארד חיות מתות בשדה. אז זה לא בדיוק שצמחונים וטבעונים שגורמים לביקושים לגידולי שדה, הורגים פחות חיות. נכון, זה לא 9 ביליון, אבל 9 ביליון מול 7 ביליון זה די קרוב, וזה הלינק המקורי. האם אכילת בשר תהרוג את כדור הארץ והאקלים? הרי הפרות והכבשים מפליצים גז מתאן. אז גם פה זה מיתוס שהוא לא ממש נכון. יש לנו פה את מחזור הפחמן, שהפרה אוכלת את הצמח ומחרבלת ומשתינה בשדה, והעסק הזה חוזר לאדמה. אנחנו שברנו את המעגל הזה, אנחנו כבני אדם, שברנו את המעגל הזה, והאדמה שלנו הולכת ומתייבשת. תסתכלו על כדור הארץ שלנו, תראו כמה אזורים יש שהם כבר מדבריים, האדמה ריקה, והתחומים האלה הולכים וגודלים, מעריכים שיש לנו עוד 60 פעמים קציר עד שהאדמה תתייבש לגמרי, וכל כדור הארץ יהפוך למדבריות. אז מה שאנחנו צריכים לעשות, וזה החזון, להחליף את השדות של הסוכר והחיטה והטירס והסויה בשדות של מרעה. שדות שבהם הפרה עומדת, אוכלת, ויש הרצאה מאלפת של אלן סייברי על חקלאות רגנרטיבית, זאת אומרת חקלאות שמחדשת. הם לקחו אזורים מדבריים לחלוטין, שמו שם פרות, נתנו להם לאכול והבריאו את האדמה, ואתם רואים ממש את הצמחים מתחילים לנבוט מהיציאות של הפרות, והגשם בא ומפזר את זה שווה, והאזור בהדרגה מתחיל להיות מאזור מדברי לאזור ירוק לשטחי מרעה. אז אנחנו צריכים כבני אדם שדואגים לכדור ליצור ביקוש לפרות שאוכלות עשב כמה שיותר. נכון שחלק מהגידולים האלה מיועדים למספור, ואנחנו צריכים לדרוש שיהפכו את שטחי המספור לשטחי גרייזינג, שטחי מרעה. ואיפה שיש מרעה, אין מדבר. קצת על צום לסירוגים, לא הרבה, אז יש כמה שיטות פופולריות, אז כמו שראיתם, ברגע שאתם עוברים לקיטונים, לתזונה קיטוגנית, אז פתאום אתם לא רעבים, הרעב יורד, כי השומן, ראיתם שהוא מחזיק יציב 8 שעות, ואז יש אז קל מאוד בתור קיטוגני, קל מאוד לדלג על ארוחות, וגם לאכול בתוך חלון אכילה יותר מוגבל. אז יש לנו את שיטת 16-8, אנחנו אוכלים רק מ-1 בצהריים עד 9 בערב, וכל השאר, כל ה-16 שעות השאר צמים. ובאמת קיטוגני קם בבוקר, הוא לא רעב לארוחת בוקר. הוא לא צריך את זה. יש לו מספיק אנרגיה כדי לרוץ ולצוד. שיטת 5-2, יומיים בשבוע צמים ל-24 שעות, או 500 או 600 קלוריות. יש פה עוד כל מיני שיטות, אבל בעיקרון, בתזונה קיטוגנית, אנחנו מדברים על,
על ספונטניות. זאת אומרת, לא רעב, לא אוכל. אם אני רעב, אני אוכלים כשרעבים, לא אוכלים כשלא רעבים, וזה בדיוק הספונטניוס מיל סקיפינג הזה, באופן ספונטני, לדלג על ארוחות. ואני, יש ימים שעד 3-4 אני לא אוכל, כי פשוט אין לי בעיה עם זה, זה פשוט לא מציק. יש הרבה יתרונות בריאותיים לצום סירוגין, זה גם כן מדע שהוא יחסית צעיר, מגביר את הקצב המטאבולי, הוא מגביר growth hormone, מוריד רמות אינסולין, הגוף מסתגל, עוזר לשחזר תאים, יש 2016 חתן פרס נובל שגילה את האוטופגיה, אוטופגיה זה תא שאוכל את עצמו, אוכל את החלקים הפגומים בו, אז כשיש חוסר באנרגיה ויש צום, אז התאים מתחדשים בצורה טובה יותר, ועוד ועוד, reducing norepinephrine, מוריד דלקתיות, עוזר תאי סרטן, לא שורדים בצום, וכן הלאה. כמה זמן ניתן לצום? אז ב-1965 הבחור הסקוטי הזה, שנראה ככה, צם וחי רק על השומן של עצמו במשך 382 ימים, וזה מתועד במסמך מדעי. כל מה שהוא אכל זה תה, קפה וסודה וויטמינים שהוא קיבל מהרופא, וויטמינים ומינרלים, והוא חי בסקוטלנד. הוא הוריד בתקופה הזאת 125 קילוגרם, וקבע את השיא העולמי של אורך הצום. זאת אומרת, שאפשר לצום והגוף יכול להסתגל לזה. עוד מחקר אחד על צום לילי, שוב על סרטן, סרטן השד בנשים, אז נשים שצמו יותר מ-13 שעות, היה להם 36% פחות חזרות בסרטן השד, פשוט שלחו להם אס-אמס בשבע בערב, ואמרו להם עד 8 את לא אוכלת, וגילו, וזה רק 13 שעות צום, אז זה מאוד מעניין. אנחנו כמעט בסוף, אז איפה אפשר ללמוד עוד? אז יש לנו ערוצי יוטיוב מאוד מאוד מעניינים, שמומלצים לכולם, Low Carb Down Under, Epigenics Foundation, הרבה מדע והרצאות, דיאט דוקטור זה אתר בינלאומי, יש בלוגים בעברית על תזונה קיטוגנית, מעבר לפלאו, זה בלוג של אביב מייזלין, וקיטוסיס, COIL, של אביעד, תומר אביעד, ובלוגים מאוד מעניינים, יש פה רשימה של 11 ספרי הקיטו המומלצים של 2019, פודקאסטים, יש פודקאסטים בעברית מעולים, אחד נקרא אבות המזון של ניקו ופאבלו, חפשו את זה, אני אשים מתחת ליוטיוב, אני אשים את הלינק למצגת ותוכלו לחפש את הדברים האלה בעצמכם, קל למצוא אותם בגוגל, תזונה הצעד הבא, רותי פינק היא דיאטנית קלינית ממודיעין, גם כן פודקאסט טוב מאוד, יש פודקאסטים באנגלית, יש קבוצות פייסבוק שתומכות ואפשר שם לשתף ולשאול, יש סופרים ידועים בתחום של תזונה קיטוגנית, ויש סרט בנטפליקס שנקרא The Magic Pill, גלולת הקסם, על תזונה קיטוגנית, וסרט מאוד מאוד מעניין, מראה שם מקרים מאוד מעניינים איך התזונה הזאת פשוט מצילה אנשים.